שלום כולם, כאן יהיה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. זה שבוע שבין ה-12 לחודש לאפריל, בוא נגיד אפילו ה-19 באפריל 2021. פה אני מדברת על מה שקורה בשמיים, משפיע על כולנו, בנות ובני כל המזלות. על המרק השמימי הזה, האנרגטי שכולנו שוחים בו. אבל איך שהוא משפיע עלינו. אז השבוע, יש לנו שבוע מאוד דינמי. זה חודש מאוד דינמי שנכנסנו אליו עם הירח החדש שנמצא ב-12 לחודש בשמיים. ירח חדש בטלה, בצמוד לוונוס, במרובע לפלוטו. הוא מבקש יצירה מחדש ושינוי גם בכלכלה שלנו. בדרך שבה אנחנו מביאות ומביאים כסף. בערך העצמי שלנו, בסיפוק שיש לנו מהחיים, אנחנו פתאום מבינים שהמצב השתנה. שחייבים לעדכן דברים. השינוי הזה יכול מאוד להלחיץ עכשיו אנשים. מבחינה כלכלית זה זמן לא קל. מאוד מאוד לא קל. ו-2021 לא תהיה קלה יותר לאחר מכן. השנים הקרובות הן שוחקות כלכלית. וכל הזמן צריך לחשוב על רעיונות אלטרנטיביים וחדשניים כדי להרוויח עוד כסף ולהיות גמישים. לאו דווקא כסף, ערך. וגם יש פה דרישה בשינוי במערכות היחסים שלנו עם אנשים. ומי שמסביבנו ואיך שאנחנו בתוך המערכת היחסים הזאת. אנחנו יכולים להבין ולהקל כל מיני אמיתות לגבי עצמנו שהן לאו דווקא נוחות לנו. אבל בכל זאת ברור שזה טוב שאנחנו נהיה מודעים ומודעות אליהם. שעצם התודעה לעניין כבר מתחילה לחלחל ולשנות משהו. שינוי אמיתי קורה כשמשנים הרגלים, לא תודה. זה חשוב לזכור. אז עם ההתחלת המחזור הערכי החדש הזה ב-12 לחודש, אנחנו מגיעים אל יום שלישי, ה-13 לחודש. יום מאוד דינמי, השמש נמצאת במשושה מדויק, אל מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית. ויומיים, או יום אחרי זה, אפילו יומיים אחרי זה, היא תהיה גם במשושה ליופיטר, יופיטר ו... מאדים נמצאים במשולש, זה יוצר מבנה שאנחנו קוראים לו גגון בתוך המפה, הוא מבנה שנותן הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד סוציאליות ופופולריות ושיתופי פעולה, והוא בעצם מרחיב את כל האינטראקציה שלנו עם הסביבה, ועוזר לנו ליצור ערך דרך אנשים אחרים. בסך הכל אספקט מאוד חיובי, שייתן לכולנו הרבה מאוד אנרגיה, הרבה מאוד יכולות לתכנן מחדש. כמו שבאנגלית אומרים, to visualize. לראות מחדש איפה אנחנו רוצות ורוצים להתקדם קדימה. יהיה לנו את האנרגיה לעשות את זה, אומרים השמיים. השבוע הזה ייתן לנו, בכלל החודש הזה בכללי, ייתן לנו את הכוח לעשות התחלות מחודשות בחיים, לא משנה כרגע באיזה תחום. או אנחנו צריכות דווקא יותר להתרכז בטקט, דיפלומטיות וגדילה והתרחבות שהיא סוסטיינבילית, שהיא לא קופצת מעל הפופיק, שהיא לא שוגה באומניפוטנציה. יום רביעי, 14 לחודש, אני רק רוצה להגיד עוד משהו על יום שלישי, ה-13 לחודש, שיכול להיות גם לא יציב מבחינה רגשית. גם בתוכנו וגם בסביבה אנחנו רואים באופן מאוד עוצמתי את הפוש אנד פול, את המשיכת חבל הזאת בין הצורך להתקדם קדימה לבין המבנים הקיימים שהיציבות שלהם כרגע סובלת. הם מאבדים מכוחם, הם מאבדים מהלגיטימיות שלהם. הם לא מצליחים לספק את הסחורה יותר. השחיקה הזאת וחוסר היציבות הזאת היא לא קלה לאף אחד. אנחנו יכולים להרגיש את זה יותר ב-13 לחודש. יום רביעי, 14 לחודש, בסך הכל יום מאוד חיובי, יום עם הרבה אנרגיה פנימית, יום עם הרבה דמיון. יום חמישי, 15 לחודש, השמש עומד במשושה מדויק לצדק, יופיטר זהוס, מלך האלים. ביוון. ונוצר הגגון הזה באופן עוד יותר חזק שדיברנו עליו קודם עם האדים.
ואז יום שישי ה-16, יום שהוא דווקא באופן מפתיע טוב לענייני קריירה, טוב לענייני עבודה, טוב לעניינים שדורשים מאיתנו לקחת אחריות, אבל פלוטו יהיה במרובה לשמש, ולכן שים לב לא להיות אובססיביים וקומפולסיביים וטוטליים מדי, קצת להתרחק מהדרמה ביום הזה ובכלל יומיים לפני, יומיים אחרי. יום שבת ה-17 יש המון שקורה בשמיים, אבל בעצם הדבר הכי מעניין שקורה בשמיים זה עוד גגון. עוד גגון, בדיוק כמו הקודם שסיפרתי לכם עליו, הכפם זה המשולש בין מאדים וצדק שמשחק תפקיד כמו קודם, ומרקורי תופס את האמצע במקום את השמש, במקום השמש שהייתה שם. אז כל התקשורת שלנו, כל הרעיונות שלנו והניווט שלנו במרחב הולכים להיות הרבה יותר גדולים, מהירים, עוצמתיים, החלטתיים. יש תחושה שפתאום בא כזה זרם ומרים אותנו ואופס, אנחנו גולשים על איזה גל. דברים הולכים להשתחרר. זו תחושה הרבה יותר כלילה בשמיים. אבל לא הכל טוב בממלך דנמרק, אם אתם יודעות מה אני אומרת. יש גם דברים יותר מאתגרים בשמיים. כמו המרובה הזה בין השמש לפלוטו. ואם השמש הייתה שם שבוע שעבר ומרקורי החליף את מקומה, אז עכשיו יש מרובה בין מרקורי לפלוטו. ומרקורי הרי אחראי על הניווט שלנו והתקשורת שלנו, אז גם בכביש ייזהר מזעם מיותר ודרמה מיותרת. וגם כשאנחנו בחוץ, וגם כשאנחנו מדברים ומדברות עם אנשים, מרקורי ופלוטו בהיבט הזה יכולים לחדד את הסכינים, להשחיז אותם ולתקוע אותם בקצוות מילותינו כאשר אנחנו משלחות את אלו אל עבר הסביבה. ובזמנים כאלה אנחנו צריכות להיזהר לא לפגוע דרך המילים שלנו, שכן הן חודרות עמוק יותר, רואות מתחת לפני השטח את מה שהסביבה סביבנו הייתה רוצה להחביא אולי. אם אנחנו באמת רוצים לפרק מישהו, אין צורך להרים אגרוף או אף להרים את הכל. מספיק שנכוון מילה אחת למקום והאדם יתפרק כמו מגדל של קלפים. ולכן לשים לב למילים שלנו, במיוחד ביום ראשון ה-18, אבל כל הימים שסובבים את זה גם כן. ואחרון חביץ, יום שני ה-19, מרקורי נכנס למה שנקרא קזימי עליון, צמידות עליונה עם השמש. הוא נמצא במצב הכי רחוק שלו מכדור הארץ, ובעצם חלק מהאסטרולוגים העתיקים היו אומרים כוחו נבלע מאחורי השמש, חלק היו אומרים איזה נבלע, הוא בקונגרס עם המלך עכשיו, והוא מקבל ממנו הנחיות שאינן קשורות כל כך לעולם הזה ולעשייה היומיומית והגשמית, אלא יותר למובנים פילוסופיים של תפיסת עולם, של ראיית הדברים קדימה והניווט שלי כדי להגיע לאיזושהי מטרה שאנחנו רוצים להגיע לה יותר בגדול ולא במובן הגש מחומרי. ולכן ה-19 לחודש הוא זמן מצוין לצאת החוץ הרגע ולהתייחד עם הבריאה, להתייחד עם עצמכם. זה יכול להיות גם על הכיסא במרפס שלכם או על הגג, זה יכול להיות על הספה בבית שלכם. לתת לעצמנו כמה דקות כדי לומר בעצם, המרקורי במצב הזה נחשב בעצם מרקורי מלא, כמו ירח מלא, כלומר שיא של איזשהו תהליך. עכשיו זה הזמן לעשות חשבון נפש ולראות איך היינו רוצים שהחודשיים וחצי קדימה יראו בעצם. לאן אנחנו לוקחים את עצמנו במקום הזה? מה יכול להישאר? מה צריך להיגמר? לעשות קצת ויזואליזציה, לבקש דברים גם כן שאתם רוצות ורוצים, זה לא דבר רע. להיות נעולים על זה, וגמישות וגמישים, זה מצוין. כלומר, נעולים מהבחינה, אולי נעולים לא המילה הנכונה, להיות ברורים, מדויקים, ועדיין גמישים, זה נהדר. מה שנקרא, be careful what you wish for, תהיו מאוד באמת מדויקים ממה שאתם מבקשות ומבקשים, because it might come true. ובנימה אופטימית זו, אני מזכירה שאני עדיין ב-30% הנחה על כל הקריאות ועל כל הקורסים, על כל השיעורים הפרטיים, אז לנצל את זה. אני מאחלת לכם שנחיה הרבה ונשגשג כניה פיילר. להתראות.